מה קורה חברים? והיום נספר הכל. סתם. והיום אני עומד להראות לכם איך אתם יכולים לעשות את הדבר הזה. לשים לכם את התמונה הזאת. פשוט איזה תמונה שבא לכם. אז דבר ראשון, אתם הולכים לתיאור. יש שם את הקישור לזה. אתם נכנסים לקישור ובוחרים מה בא לכם. אז בואו נראה מה אני... הנה כפי שאתם רואים, אני נכנסתי לקישור של זה. ואני יכול לעשות איזה מדבקה שבא לי. ובסוף אני לוחץ על הכפתור למעלה של ה-DN. וזה מוריד כל פעם, יש לך 24 שעות. זה אומר, אתה מוריד, אחרי 24 שעות אתה יכול לדחת. אני לחצתי, שם עשיתי סיכה. אני לוחץ על שמירה על הסיכה. וככה נהיה לי את הסיכה בברול סטארס. תודה. ומי שנכנס למועדון הזה, אני עומד לעשות איתו, לשחק איתו, ולעשות איתו סרטון. שיהיה לכם בהצלחה.